מתי נתנשא? אוהב אותך לנצח. הבאתי לך פרחים, הבאתי לך פרחים, יין ותפוזים, יין ותפוזים. מתי נתנשא? את משהו מיוחד מאוד, ואני יצירתי, אוהב אותך לנצח וסמכותי. מתי נתנשק? מתי נתנשק? דיברנו כל הלילה, דיברנו כל הלילה, תשוקה גדולה במסווה של רומנטיקה. פגשנו, הכרנו איזה כמה? חצי שנה לפני זה? לא דיברנו לא כלום, עד שבחץ, בבר מצווה של פז, זה... פתאום קרה. הוא חושב שאני באתי עליו, אני יודעת שהוא בא עליי. דיברנו קצת בבר, אז רעש היה יותר מדי במוזיקה, יצאנו חוצה לדבר עוד. אבל הבעיה היא... הייתה שפה. השפה הכי פופולרי זה אהבה. מזל, כמה זמן את מוכרת? מה קורה? מה קורה? כמה זמן זה עוד ייקח? מזל, את מותחת את הגרביים וגם לי את העצבים. מזל, מזל, בטח שוב אותו דבר. אין לי סבלנות, בואי. הריצ'ראץ' אינו נסגר. הריצ'ראץ' לא נסגר, אבל אין לי ריצ'ראץ'. הרוכסן לא נסגר, לא אומרים ריצ'ראץ'. מזל, הבאתי לך פרחים. חכה רגע, אני בא. התכופף להם הראש. מזל, מזל, בואי כבר, השוקולד כבר נונס. מזל טוב ליום הולדת שלך. תודה. סתו? היו שלוש בנות, גם כן אולפניסטיות. העיניים שלי פתאום קלטו את הפרצוף של מזל, וזהו. הייתי בא עם הסמיטרנר הגדול, הציוד כבד, לתרשיחה, אליהם הביתה. אמא של צפה באה אליי לתרשיחה, להורים שלי, לבקש את ידי. ואמא שלי עשתה מרק דגים. דגים זה סימן... מזל טוב. Señoras y señoras, al grande mujer en las mujeres, asiente de la novela Cochonto Buyacá, hace un honor el niño Niminim, uno siento la grande macho Cotage, a la santa Guamio de la Foxito, una grande amor en mi tazor de creenda, una farase de la gran mujer, un tono el tiro principal grudo de la sianda. ¡Golazo! ¡Golazo! Alberto, otra vez mirando televisión y fútbol, ¿hasta cuándo? ¿Y por qué no? Si me gusta el fútbol, te voy a preparar un café para que te tranquilice. Para que me tranquilice, todo el día estás mirando fútbol, ya estás medio tonto de tanto mirar y el tajat lo tenés plano. ¿Te preparo un buen café? Espera un poco. ¿Estás tranquila ahora? Esto no es café, esto es agua. הוא היה מאוד ביישן, והבעיה שלו הייתה שהוא בא ממשפחה דתית, אז הוא נתן לי כזה חטיף של נשיקה בלחי. זה לא היה נשיקה לוהטת. כמעט התעלפתי. הוא התעלף. זה מה שמצא חן בעיניי, שהוא היה עדין. כי... וגם היום אני עדין. נסתרת גובר הגשם זה
בתוך המכונית אישה בגבל היא מדברת זוכרת היינו שם יחד כמו בסרט זוכרת היינו שם יחד כמו בסרט זוכרת היינו שם יחד אמרתי, וואו, איזה חתיך, ולא ידעתי איך להתחיל אותו, אז כזה אמרתי לו, סליחה, מה השעה? והוא נעלם. כשאני ראיתי אותה, אמרתי לחבר שלי באותו זמן, היום הכרתי את החברה לעתיד שלי, והיא עוד לא יודעת את זה. הצוערים מגיעים שבוע לפני לגיבוש כזה, ומי מגיע? בועז מגיע, מתקשרת לחברה שלי, תנחשי מי בא. אני הצעתי נישואין במסעדה סינית בברוקלין. הוציא את הטבעת. הפילה את הטבעת לתוך המרק. לא, לתוך האורז. התחלתי לחפור באורז. איפה הטבעת? איפה הטבעת? מה שאני אוהב במיכאל... כן, מה אתה אוהב? אפקו ספגת היי, אינדיה קאט, סינימאס, פיאר קרנקילי. Sara, come, what a wonderful day outside! Chori, chori, hum gori se pyar karenge Chupke, chupke, dil ki baatein yaar karenge Ar chori, chori, hum gori se pyar karenge Chupke, chupke, dil ki baatein yaar karenge aja chori chori hum gori se pyar karenge chupke chupke dil ki baatein yaar karenge aane wali kab aayegi koi de bata are dhoond rahe hain jaane kab se hum uska pata aja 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 aja